מעלות את המטוס ומתחילות את המשימה. אנחנו צוות לוחמות ברוכב שמיים, צוות שמפעיל כתמם אוסף. מהרגע שקיבלנו המשימה, אנחנו בעצם חוברות לגדוד ולחטיבה שאנחנו עובדות איתם. ברמת העיקרון, מה שזה אומר זה לחבור לשפה המשותפת שלהם, להבין את היעדים, לעשות ניתוח שטח מעמיק ולהבין כזה מה הדברים ששולטים על תנועת הכוח ואיך אנחנו יכולות לעזור להם לאסוף בצורה שתגן עליהם ברמה הכי טובה. אנחנו ממש הולכות לגדוד, עושות עיתון אולטרה מסודר, ולאחר שסיימנו אנחנו חוזרות חזרה לאיפה שהעמדת הפעלה שלנו, מעלות את המטוס ומתחילות את המשימה. בשגרה אנחנו בעיקרון עובדות ממקום ספציפי, מקומות ידועים. פה אנחנו צריכות להיות יותר ורסטיליות, לדעת לעבוד עם הגדוד במקום שאנחנו יכולות לשמוע אותו ולהיות בקשר איתו. יש צוותים גם שנמצאים עם הגדודים בפנים. זה נותן לנו את היכולת באמת לתקשר עם הגדודים ולהגן עליהם בזמן אמת. הכלי חשאי לחלוטין, ככה שהוא נותן לנו יכולת לאסוף בלי שיכולים לאסוף עלינו. ממש לפני חודש היה התקפה של גדוד 13 שעלינו לטובתם בשביל סריקה רגילה, משימה די שגרתית. עלינו להבטיח את הכוחות במשימה שלהם. כוח הותקל, הם נכנסו לאיזשהו מצב שהוא די חסר יכולת מבחינתם. הם הכריזו על אש לחילוט, הגענו לאזור שבו היה את ההתקפה. בזמן אמת היינו צריכים להעביר נונצדיקים של מקומות שבהם אנחנו רואים את היריות ואת הפגיעות, והכוונו אש בהתאם. בסופו של דבר הם יצאו ללא נפגעים, וזה היה די משמח לדעת. אנחנו יודעים גם בסוף ללחום, זה חלק מאיתנו, ולהיות שם זה בטבע כאילו, באיזשהו מקום. חשוב להזכיר מפקצית שהייתה אצלנו בצוות, שבשביל אוקטובר נלחמה בנחל עוז, והגנה על המון המון חיילות ולוחמות אחרות. היא לא הפעילה את הכתמם באותו רגע, הייתה לוחמת באותו רגע, וזה מה שחשוב לזכור, אותה מנטליות של היחידה.